את דוקטור יחיאל שבי, שהוא מרצה לניהול במשא ומתן ומשברים באוניברסיטת בר אילן. שלום לך יקירי, תכף גם פרץ ישאל אותך שאלה, מה שלומך יקירי? מה קורה דוקטור? אתה בסדר אחרי המלחמה? עברת אותה בשלום? אני כל פעם אמור לעלות אצלכם לראיון, והזעקה מגיעה ב-10:45. אז תיזהר, לא נפתח מהשטן, עכשיו תתחיל הזעקה. אולי יתחילו, כן? תגיד לי דוקטור, תן לי אתה סיכום ביניים למחצית שהגענו עכשיו במשחק המותח בין ישראל, ארצות הברית ואיראן. קודם כל, הערכת מצב, כל הצדדים מסתכלים מה קורה, מה הם השיגו. האמריקאים מאפשרים לעם האיראני לצאת החוצה, לראות את כל המכות שהם קיבלו, דם, צפרדע, קינים, אין להם בתי חולים, אין להם משטרה, אין להם מכולת, אין להם מפעלים, חלק גדול מהכבישים נפגעו. זה דבר ראשון. הדבר השני, הערכת מצב אמריקאית, להביא את הכלים כמה שיותר משחטות וגם כוחות רגליים, לקרב אותם לאזור, לנסות לחזק את הבריתות שקיימות בין ישראל ובין המפרציות כמובן לאמריקאים, לתת לצדדים קצת זמן לתקן את מה שנהרס ולחזק את הכלים. מדינת ישראל פעלה בצורה אינטנסיבית עם חיל האוויר שלה, ולכן צריך קצת לתת לכלים לנוח, לחדש אותם, להחזיר אותם לקשירות, וגם לטייסים לאפשר קצת מנוחה. הפעילות בלבנון היא לא באינטנסיביות העצימה כמו שהיא הייתה באיראן, זה טיסה קצרה, שם זה טיסה ארוכה, צריך להסתכל על הדברים האלה. אז רק כדי לסכם את מה שאתה רואה, כל הסיפור כרגע זה רק פסק זמן, כמו משחק כדורסל, כדי לסדר, לשתות מים, להתארגן למחצית הבאה, נכון? להיטיב את התנאים, כמובן. אבל זה שתהיה עוד מחצית, זה ללא ספק ברור. להערכתי כן, יש שני כוחות חזקים בתוך איראן. יש את המהדיסטים, אני קורא להם, ויש את חסידי התקייה. המהדיסטים זה אלה שבאים ואומרים, אנחנו חסידי המשטר, חסידי המהפכה האסלאמית, רוצים לראות בסופו של דבר את כל העולם נשלט על ידי המהדי הנעלם שלנו, על ידי המשיח שלהם, שהוא יכול לבוא בשתי דרכים, או בדרך טובה שכולם יקבלו עליהם את העקרונות המהפכה האסלאמית, או שיהיה דם ואש ותמרות העשן, יהיה כאוס אדיר, לשם החותרים המהדיסטים האלה, ואז הוא יבוא מה שנקרא ברע, הוא יבוא ויגאל את העולם וישים את השם למעלה. מהצד השני, רואים את החבר'ה של אנשי המשטר, אנשי הממשלה, שהם באים ואומרים, עבדנו 47 שנה בשביל להגיע למצב שאנחנו נמצאים בו היום, העסק קורס, המהפכה בורחת לנו מבין האצבעות, בואו נגיד להם את מה שהם רוצים לשמוע, ננסה לקבל כמה שיותר, נתעצם, ובסופו של דבר נחזור חזרה למערכה. זאת אומרת, יש סיכוי שאיראן תקבל את הנקודות של ארצות הברית לדעתך? את אותן בקשות, דרישות? תראה, זה דרישות, זה מה שנקרא שחור ולבן, מים ושמן. אבל אתה צריך לעשות הערכת מצב. והערכת המצב האיראנית, נכון לעכשיו היא שהמצב שלהם חמור הרבה יותר ממה שהם חשבו. ולכן אתה אומר שוב יש סיכוי שיקבלו את הדרישות האלו? אני לא חושב שהם יקבלו, אני חושב שבסוף אני אומר שהמהדיסטים בסופו של דבר ינצחו, אני חושב שהם ייקחו את איראן מה שנקרא עד הקצה. עכשיו תסתכל, האזור כולו מתחמם כתוצאה מזה, ככל שהם לוחצים על ההיבט הכלכלי הם פוגעים ב4 מדינות באזור, טורקיה שהפיחות במטבע שלה, האינפלציה הגבוהה, היעדר מעבר של סחורות ושל טיסות דרכה, מוריד אותה מה שנקרא לרצפה, ואתה שומע את האיומים של ארדואן. מהצד השני רואים את פקיסטן, פקיסטן יש לה מיעוט שיעי מאוד גדול של 20%, שהם תומכים חלק מהם גם באיראן. יש שם גורמים שבאים ואומרים איך זה יכול להיות שמדינת היהודים פוגעת בעולם האסלאמי, וכל העולם האסלאמי יושב בשקט, זאת מדינה עם גרעין. והדבר השלישי, היא גם מדינה שיש לה מיליוני עובדים במדינות המפרץ, הם מביאים כסף זר הביתה, וברגע שהמלחמה נמשכת, הכסף לא נכנס, לפקיסטן יש חובות, היום האמירויות אומרת, אני לא נותנת לכם הלוואה קארט בלנש, תחזירו את הכסף שאתם חייבים לנו, לא תמכתם בנו, נתתם לאיראנים לפגוע בנו, תחזירו את הכסף. זאת אומרת, המלחמה בין ישראל לבין ארצות הברית ואיראן, זה לא רק איזשהו מערכה, על הפרוקסי ומה תעשה איראן, אם היא תצליח או לא תצליח לייצא את המהפכה שלה. זאת מלחמה כלכלית שארצות הברית צריכה לתת לזה גם מענה. בוא ניגע בשניות האחרונות שנשארו לנו גם בלבנון, תן לי גם סיכום משחק בנושא, באירוע הזה, כי אנחנו גם שם מבולבלים.
מחלישים את האש, מגבירים את האש, מה קורה שם? יש שינוי טוטלי. הייתי אצלך לפני 1.5 שנה, כשטראמפ נבחר, אמרתי, אני רואה שהמדינה הראשונה שיכולה להיכנס להסכמי אברהם, זאת לבנון. אנחנו שומעים בקולם של ראש הממשלה, נאווף סלאם, שהיום חלק מהלבנונים קוראים לו הציוני. אנחנו שומעים את ג'וזף און, הנשיא המדינה, שבאים בצורה ברורה ואומרים, אנחנו רוצים שלום עם ישראל. לא יודע אם מאהבת מרדכי, אבל בטוח משנאת המן חמינאי. אותם הם שונאים יותר, רואים שלבנון הפכה לנקודה מאוד מאוד חלשה באזור, חדלות פירעון, לא רוצים להשקיע בה, זאת מדינה שכל הזמן יש מלחמה, אז אין השקעות זרות, הם רוצים אופק כלכלי. עכשיו תיקח את בינג'בל. בינג'בל, ישבה שם החטיבה המערבית של צה"ל בזמן שישבנו ברצועת הביטחון. במלחמת לבנון השנייה ניסינו לתת נקודת איזושהי תמונת ניצחון, לשים שם דגל, לא הצליחו בסופו של דבר, ושם נשא נסראללה את נאום קורי העכביש. שישראל היא חלשה אפילו יותר מבית העכביש. מה קורה היום? אנחנו מחתרים את בינג'בל. אנחנו פוגעים ללא רחם בדרום לבנון. השמדנו תשתיות אדירות בביירות ובבקה. צריך להמשיך בקצב הזה, לכסח את הכוח הפוליטי של חיזבאללה, לנסות להביא איזשהו פטרון, איזשהו פילנטרופ עולמי, שיתמוך בממשלת לבנון, וככה ינתק את הקשר שקיים בין השיעים לבין חיזבאללה לבין איראן, ולסגור את הדלת מהעברת הסחורות מאיראן, סוריה ללבנון. ברגע שתצליח לסגור את העברת הסחורות הצבאיות, ותצליח לפגוע בהיבט המוניטרי שלהם, בכלכלה שנסמכת על הסיוע מאיראן, אתה תגיע להישגים אדירים. תראה, נקודה קטנה לגבי מה שקרה עם איראן וארצות הברית. כן. שני הדברים הקטנים שאיראן עשתה בשינוי, היא דורשת היום $7 מיליארד, והיא דורשת שארצות הברית למעשה תבוא ותתערב ותיתן לה את הכסף הזה, תחלץ אותה מהקשיים שלה. ארצות הברית עשתה שני צעדים מאוד חזקים. הדבר הראשון, בפעם הראשונה היא קראה לשינוי משטר, והדבר השני, היא עומדת על זה שהכסף לא יועבר. אם יצליחו לעשות את זה, המלחמה, ככל שהיא תימשך, תהיה בצד שלנו, וישראל תהיה על העליונה. אמן. יחיאל שבי, דוקטור יחיאל שבי, תודה רבה שהיית איתנו, יופי של דברים, תודה רבה מעומק הלב, נתראה בקרוב. רוצה להגיד